ሰላም ጤና ይስጥልኝ ራሄል እንደምን አለሽ? ብርቱካን እባላለሁ። እንግዲህ ዛሬ አንቺን ሙያ ለማየት መጥተናል። እንደምናየው በጣም ብዙ ነገሮች አሉ። ብዙ የመዋቢያ አይነቶች አሉ። በመጀመሪያ ራሄል ማን ናት? ከዚህ እንጀምር። ራሄል בת 33, נשואה, 3 שנים. מאפרת מקצועית כבר 5 שנים, וזהו בגדול. የት ነው ያደግሽው? በእድገትሽስ ምን አይነት ፈተናዎች ነበሩሽ? בגדול, גדלתי פה בקריית ביאליק, והאתגר היחיד שלי זה היה בבית ספר, שפחות היו מבינים אותי, היה לי בקשב וריכוז. הייתי אוהבת לצייר, הייתי אוהבת לאפר את חברות שלי, והם לא מבינים כאילו למה אני לא יושבת בכיתה. ובסוף זה ישתלם. በጣም ደስ ይላል። ወደ ጥሩ ሙያ ነው ያመጣሽ። በተጨማሪ አንዴ ሴቶች ለምን ሜካፕ ያዘወትራሉ ወይም ሜካፕ ለምን ይሰራሉ? አንዳንዴ אם יש כאילו חתונה של חברה, משפחה, יש איזה אירוע, אם זה ליום יום, אז יש נשים שרוצות לכסות, אם יש לנו שקיות מתחת לעיניים, שהם לא ישנו טוב בלילה, או שיש להם פיגמנטציה בעור הפנים, שהן רוצות לטשטש, או שסתם בא להם להתייפף ולתת אור. ልክ ነሽ። ሜካፕ ብዙ ጥቅሞች አሉት። ከምንም በላይ ያለንን ነገር ለማጉላት ነው። ይሄም አንድ ነገር ነው። የተለየ የሜካፕ አሰራር የምትዩ ያንቺ የተለየና ታዋቂ የሆነ የሜካፕ አሰራርሽ ምንድነው? בגדול כולם מבקשות עדין. זה כאילו פה, הייתי בתחילת הקריירה שלי, אני זוכרת שהייתי מאפרת כמו בארצות הברית, הכל חזק, צבעים, אבל פה מבקשים עדין, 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 כמה שפחות. אצלנו בעדה לא רוצים שזה יהיה יותר מדי בולט. וזהו בגדול. עדין זה ሁሉም ያው ከመጣንበትም ባህል አንፃር ይመስለኛል በጣም ቦግ ያለና ደመቅ ያለ ነገር ወይም ወጣ ያለ ነገር እንፈራለን። ለነገሩ የተፈጥሮውን ሳይለቅ ሲሆን ደግሞ ቆንጆ ነው ሜካፕ። እንዴት ነው የኛን ከለር ጠቆር ያለ ከለር ላይ ለመስራት የፈለግሽው በእኛ ቆዳ? በተለይ ደግሞ ሁሉንም ያካተተ ከሆነ ያው ደንበኛሽም ይበዛል ገቢሽም ይጨምራል። እንዴት ነው ያበሻ ከለር ላይ ለመስራት የወሰንሽው? בעיקרון זה שהייתי ילדה, הייתי בפנימיה, לקחו אותנו לעיתון מקומי, אותי ועוד חברה שהיא בהירת אור, היא לבנה, ורצו לצלם אותנו, לדגמן, בגדים. וכשהלכתי לשם, אני לא אשכח, איפרו אותה, הלבישו אותה, ואני כל כך חיכיתי לתור שלי. כשהגעתי והתיישבתי על הכיסא, ראיתי איך שאיפרו אותה, אני רציתי כל כך, גם אמרתי, יאללה, זה התור שלי להתאפר עכשיו. וכשאיפרה אותי, היא לא מצאה את המייקאפ שלי. ובתור מייקאפ היא לקחה אודם, חום שיש לה, ופשוט צבע לי את הפנים עם האודם. אז זאת טראומה שבאמת נחקקה, ואמרתי, כשאני אהיה גדולה, אני אהיה מאפרת, ואני אעשה פה שינוי. በጣም ደስ ይላል የተነሳሽበት ነገር። እውነት ነው። በአብዛኛው ያው የኛ የቆዳ ቀለም ምርጫ ለማግኘት ይከብዳል። በተለይ እዚህ ሀገር ሌሎች ሀገሮች ላይ አሁን ሁሉም ጋር ይገኛል፣ ችግር የለው። በፊት ትንሽ ችግር የነበረው ይሄ ነው። ስህተትም ሲሰራ እናያለን። ነጣ ያለ ከለርን ሜካፕ በመጠቀም ከኛ ቆዳ ከለር ጋር የማይሄድ ስህተት ይሰራልና ይሄን ለማረም ስለተዘጋጀሽ በጣም ደስ ይላል።